אני זוכרת את הסתירה הראשונה שלי, זה היה בדיוק חודש אחרי החתונה, ואני כאילו קפאתי במקום, לא הבנתי מה קרה פה. כאילו, בשמונה שנים שהייתי נשואה, אני עברתי התעללות נפשית, אני עברתי אלימות כלכלית, אני לא יכולתי ללמוד, לא יכולתי לעבוד, כל דבר היה אסור, וגם אונס. אני לא עברתי אונס על ידי בן אדם זר, אני עברתי אונס על ידי בעלי. זה להיות במקום הכי הכי הרסני שבן אדם יכול להיות. שמי נטלי אליאור, אני בת 45. הסיפור היכרות שלי עם הגרוש שלי הוא סיפור כמו של פעם. אמא שלי ואמא שלו, זיכרונה לברכה, הכירו בינינו, ואז אני זוכרת, הפגישה הראשונה היה 5 דקות. ואז ההורים שלנו אמרו, זהו, הזמן שלכם נגמר, מחר אנחנו נבוא עם טבעת ונתקדם הלאה בשידוכים. אחרי 2 חודשים, חתונה, הרגשתי שזה לא אני, כאילו לא אני. השמלה לא אני בחרתי, יום החתונה לא אני בחרתי, את העולם לא אני בחרתי, שום דבר לא אני בחרתי, ומשם התחיל הגיהנום. גברים אלימים הם מאוד אובססיביים לנשים שלהם. הם מסתכלים על אישה לא בתור אישה לרכוש. ואז יום אחד, אני זוכרת את הגרוש שלי בא מעבודה, הוא היה כל הזמן בודק את הטלפונים והודעות, מי שלח לי. ואז הוא נתקל בטלפון של, אני זוכרת, זה טלפון של סופר. אני לא זוכרת מישהי בקופה הראשית, שם היינו עושים הרבה פעמים קניות. ואז הוא שאל אותי, מה זה המספר הזה? אז אני לא ידעתי מה להגיד לו, לא זוכרת. הוא התקשר. וגילה שזה סופר, והחליט ששם אחד העובדים מהאף שלי. ומשם הכל התגלגל, הוא התחיל לעקוב אחרי אותו בחור, והגיע למצב הזה שבשביעי לנובמבר, בשנת 2007, הלך לבית של אותו בחור, ודקר אותו 13 פעמים בסכין. אחרי שעה הוא מתקשר אליי הגרוש שלי, הוא אומר לי, תקשיבי נטלי, תדליקי את עדות, אני רוצה להתקלח. והיה לו קול מאוד מוזר, אני שמעתי שהוא היה מאוד שיכור, הוא שתה, אז אמרתי, כנראה אני הלילה עוברת עוד ציוד. כל דבר חשבתי, אבל לא זה. שהוא יבוא אליי הביתה, ב-12 בלילה, אני זוכרת, זה היה, ויגיד לי, תקשיבי, אני רצחתי את מאהב שלך, ומחר בבוקר בחדשות את תשמעי שבחור בשכונה X נרצח, אבל את יודעת מי השם? את. את הרוצחת, לא אני. את רצחת את הבחור הזה. אני 2 חודשים הייתי כלואה בבית, לא יכולתי לצאת לשום מקום, אפילו זבל לא יכולתי לזרוק. עד שהגיע מכתב הזמנה מהמשטרה, לא ידעו מי בעצם עשה את זה. ואז אני באתי למשטרה וחקרו אותי. הם שאלו אותי רק שאלה אחת, האם באותו לילה הוא היה בבית או לא. אני סיפרתי את האמת, ואז באותו יום, איכשהו לקחו אותו השוטרים, אני לקחתי את הדברים שלי ויצאתי מהבית הזה. הרצח שהגרוש שלי ביצע באמת היכה בי חזק, כל כך שאני החלטתי לבחור בפלוס, ועם כל הכוחות הנפשיים שלי עשיתי הכל לבד ועם בורא עולם כדי להצליח לכוון את החיים שלי למקום יותר טוב ולחיות חיים נורמטיביים ולצאת מאלימות, ממעגל האלימות. הייתה תקופה שאני הרגשתי אשמה, אבל אני מבינה שאני לא אשמה. זה מאוד מורכב. אני לא מאשימה אנשים שנמצאות עד היום בזוגיות אלימה, ממש לא. אני יודעת שיש לי זה המון סיבות. פחדתי לאבד אותו, היה לי נורא קשה, הייתי מאוד תלויה בו. שם אני מרגישה אשמה שאני לא שחררתי אותו, אני הייתי צריכה להתגרש ממנו. בכלל אחרי סתירה ראשונה לברוח ולא לתרץ תירוצים, תמיד אנחנו מתרצים את האדם האלים. כי אני אומרת, אם אני הייתי מספיק חזקה והייתי יודעת בוודאות שמגיע לי יותר, שיש גם קשר אחר, קשר של אהבה, של כבוד, יכולתי לברוח, יכולתי לעשות הכל, להילחם. הסיפור שלי, אני החלטתי להוציא אותו לאור במטרה אחת, לעזור לאנשים. והיום אני בעלת עסק.
אני מטפלת זוגית, משפחתית, ואני מסייעת לנשים הנמצאות במעגל אלימות במשפחה, נפגעות תקיפה מינית, ואני נמצאת בזוגיות, ואני מגדלת את הילדים שלי, והכל טוב, כאילו. אני לא נמצאת במקום נמוך. להפך, אני גדלתי, וכל יום אני עוד יותר עולה במדרגות, עוד מדרגה, עוד מדרגה, וכאילו אפשר, פשוט לבחור, לבחור ביש. אז היום אני מוכרת את הספר שלי. הספר הזה נקרא ואז זה עיקה בי, ואני יכולה לספר מה שהיה, ולא להסתתר. לא, אני יצאתי מהארון, מהארון של אלימות, של אונס. באמת, היום אני יכולה להגיד שמעבדות לחירות זה סיפור בדיוק שלי. זה כאילו, ממש, כל מילה, אני מזדהה עם הסיפור שלי. כי אני באמת הייתי ממש במקום מאוד מאוד נמוך, והיום אני אישה חופשייה. היום אף אחד לא מגביל אותי. היום אף אחד לא אומר לי מי אני ומה אני ומה אני אמורה לעשות ומה אני לא אמורה לעשות. ואני מאוד מאוד מאמינה שבאמת הכל אפשר. כל עבד יכול להפוך את החיים שלו ולהיות חופשי. הייתי רוצה להגיד לאותם נשים שעד היום נמצאות בזוגיות שהיא אלימה, שלאט לאט תתחילו לאהוב את עצמכם. תשאלו את עצמכם, האם את רוצה עד סוף החיים שלך והחיים קצרים, האם מגיע לך לחיות ככה? מה עשית? למה את שמה? למה את שמה? את מענישה את עצמך. היום אני, יש לי חלום להתחתן בשמלה לבנה שאני בוחרת. אני נכנסת עם בן זוג שלי שאני מאוד אוהבת והוא אותי. נכנסים לחופה ואני מתחתנת. ההזדמנות הזאת לרקוד בחתונה שלי מתוך אהבה, לא מתוך פחד.